פודקאסט איטליה, אנחנו מתחילים. ברוכים הבאים לערוץ הפודקאסטים של וואן, עם פודקאסט שכל כולו על תארת איטליה, הסריה על ראש שמחתנו. מדי מחזור אנחנו נסכם את המשחקים הגדולים, נתכונן, החדשות החמות, משחקי סוף השבוע. בקיצור, ארץ המגף, בגדול ובגאון. זה מה שמחכה לכם, ועם גדול ועם גאון, אז אורן קדוש ילווה אותנו למהלך הפודקאסטים שאנחנו ככה נעביר, עם כל ההכנות והשחקנים והסיפורים לעוד עונה איטלקית מרגשת, אורן. כן, תשמע, קודם כל זה מרגש וכיף, אתה יודע, הסריה בראש שמחתנו כמו שאמרת, ומצפה לנו מחזור מדהים, אחרי מחזור לא רע בכלל, עם הרבה מאוד שערים, 29 שערים בכל המשחקים, אז ככה שאתה יודע, התיאבון נפתח ואנחנו רק רוצים מזה עוד. אז כמו בכל פרק אנחנו נעבור על מספר נושאים מרתקים שמרעישים את אירופה ואת איטליה, ואין כמו לפתוח את הפרק הראשון של פודקאסט איטליה עם סיפור חם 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 מהשעות, הימים האחרונים, למי שיצפה בפודקאסט ויאזין לאורך כל השבוע. אנחנו כמובן נתחיל עם רומא ופיתורי דרוסי. כבר בתחילת העונה, סמל גדול של רומא הולך הביתה, פחות סבלנות למה שהם גילו בעבר למוריניו. נזכיר, קבוצה אורן שהשקיעו בה הרבה מאוד כסף השנה, רומא, תוצאות איומות. נזכיר, רומא עדיין לא ניצחה העונה, מקרטעת בליגה, טקו נגד גנוע בסוף השבוע האחרון אחרי שער דרמטי, טקו מול יובנטוס, הפסד לאמפולי בבית, 3 נקודות מתחילת העונה, ודרוסי הולך הביתה, וזה לא סתם עוד מאמן, זה דרוסי. תשמע, גם מארבעה משחקים הם כבשו רק 2 שערים, תמיד היא לא ניצחה משחק אחד, כבשו רק 2 שערים, שער אחד נגד אמפולי ועוד אחד נגד גנוע, וברומא לא מרוצים, לא היו מרוצים, אז אחרי מוריניו, אתה יודע, הגיע דרוסי, הצליח, אתה יודע, להפיח רוח חיים שם ברומא, מכאן גם הסגנון כדורגל, שיותר, אתה יודע, יצירתי של הנהלת כדור, ועכשיו מגיע יוריץ', שזה סגנון שונה לחלוטין, ודרוסי קיבל כלים, קיבל כלים, גם בתחילת העונה, באמת כמעט כל מה שהוא רצה הגיע, שקיעו בצורה חסרת תקדים, נזכיר, הביאו דוב ביק מלך שערי הליגה הספרדית, דיבלה, בסופו של דבר נשאר. נכון. אבל יש, באמת הם הביאו שם סוללה של שחקנים, אתה יודע, דוב ביק מלך שערי, אתה יודע, לליגה, באמת שיש לו קבוצה טובה, אבל משהו שם באמת לא התחבר. אני חושב שזה לא בטוח מקצועי, אורן, כי יש דיווחים שמדברים על זה שלדרוסי היו לא מעט בעיות במערכת היחסים עם הכוכבים שלו, גם דיבלה, ראינו את הריב המתוקשר מאוד עם קריסטנטה, וקריסטנטה הוא זה השם דבר ברומא. אני לא חושב שזה רק העניין של התוצאות, משהו בהתנהלות של דרוסי. לא, את נכה פה לתקן אותך, כי אם עכשיו היית רואה 3 ניצחונות בארבעה משחקים, זה לא היה קורה. נכון? ברור, אבל אולי הסבלנות, אתה יודע, הייתה קצרת מועד. תוצאות פשוט לא טובות, ציפו, אתה יודע, ליותר מנקודות מועטות בארבעה משחקים, לא נצח משחק אחד, ואתה יודע, גם רומא באמת, היא כל שנה מביאה איזה כוכב אחר. השנה הם הביאו 2, סולה זה חתיכת שחקן, להביא דובביק זה חתיכת שחקן, אז זה הביא כאלה שחקנים, וכל שנה פעם זה דיבלה, פעם זה הלוקקו, פעם זה התמי אברהם בזמנו, ואתה רואה שלא מצליח להתחבר, והפתיחה הזאת, הפתיחה הרעה, שלחה אותו הביתה, גם אם הוא סמל הכי גדול שיכול להיות. ארבעה משחקים. יותר נכון, הכמעט הכי גדול שיכול להיות, אבל עדיין. ראינו את מוריניו, שהיה לו תקופה לא של 4 משחקים. לא של 4 משחקים, נתנו לו את הסבלנות, כי זה מוריניו. בגלל שהוא מוריניו, והוא גם היה, אתה יודע, הוא היה התדמית. התדמית של המועדון הזה, מאז שהוא הגיע, אתה יודע, הוא משך אליו הרבה אש, והיו איתו יותר סבלניים, גם, אל תשכח שגם מבחינת חוזה, זה סיפור אחר לגמרי, מה שנותנים למוריניו, מה שנתנו לדרוסי, ולכן גם היה יותר קשה לפטר את מוריניו בזמנו. אבל השינוי שהוא עשה אחרי מוריניו, זה שינוי שהיה חיובי, עכשיו הם הולכים לשינוי אחר, הם כאילו כל פעם משנים את הפילוסופיה של המועדון, אני באמת לא יודע מה יקרה עם הקבוצה הזאת, זו קבוצה שבאמת יש לה חומר שחקנים טוב, לא אגיד הכי טוב באיטליה, אבל באמת יש לכם שחקנים טוב להיות בטופ 4, וזה לא, זה לא הכיוון. עכשיו, יוריץ' סוף סוף מקבל קבוצה גדולה. הרבה מאוד שנים אתה בעצמך בשידורים, היית אומר לי, אם הוא יקבל קבוצה גדולה, הסגנון שלו פחות מתאים, אנחנו מכירים את הסגנון שלו של 3-4-2-1 על הגספריני, הוא גם התלמיד של גספריני. של גספריני, נזכיר רק שהקבוצה האחרונה אותה הוא אימן טורינו, ייצב אותה פחות או יותר במרכז הטבלה, עשה עבודה גם כמובן לא רעה בוורונה. אגב, הנהלה של רומא הציבה לו כמה יעדים, בין היתר תכנון לטווח ארוך, קידום צעירים, בתנאי לחוזה שהוא מעבר לשנה, צריך להגיד את זה. אני חושב שגם ההצעה הכספית לא הייתה בשמיים, זאת אומרת, הוא
רץ לחתום על העניין הזה, הוא צפוי להעביר כבר מחר את האימון. יוריץ' זה מפתיע. אז זהו, אז אתה נוגע פה בנקודות, הוא יודע לשפר צעירים, הוא גם יודע לפגוע בשחקנים נכונים, באמת הוא קידם לא מהשחקנים בקריירה שלו, ויש לו עין טובה, אבל העניין זה שמבחינת הסגנון, זה סגנון שהוא הרבה יותר ישיר, להבדיל מגספריני של הנעת כדור, ובלם אחד שתמיד יוצא קדימה לתמוך, ומגינים שתומכים כל הזמן, אז תגיד לי, אבל עכשיו יש לו קבוצה גדולה, אולי הוא כן יעשה את זה, זה פחות הסגנון שלו, הוא משחק מאוד ישיר, והוא מצליח בסגנון שלו. זה הטים ברומא? בטורינו זה הצליח, בוורונה זה הצליח, אבל כקבוצה גדולה, הסגנון הזה לא תמיד יכול להתאים. הוא יצטרך לדעת להחזיק, כי הרבה קבוצות התגוננו נגדו. הוא יצטרך לדעת כן להניע בסבלנות. אם הוא ישתדרג כמאמן, כמו למשל אינזאגי כזה, שהיה בדיוק אותו סגנון, אם הוא ישתדרג כמאמן ויביא את השחקנים הנכונים שהפכו גם אותו למאמן יותר טוב, כמו שיש את ברלה והקן בקישור של אינטר, והפכו את אינזאגי גם למאמן יותר טוב, אז יכול להיות שיוריץ' יצליח. בוא נראה. זה הצ'אנס, תסכים איתי, זה הצ'אנס הכי גדול של הקריירה שלו. לגמרי, מבחינת הסגנון, איך שהוא היה כמאמן, הסגנון הזה לבד לא יביא את ההצלחה ברומא. בוא נראה. חייב להפגין גמישות מחשבתית, בטח שהוא מאמן את רומא, ויהיה מעניין מאוד. רומא עם מאמן חדש, יהיה לקרב מאוד מעניין בסוף השבוע, אנחנו נדבר גם על המשחקים שצפויים לנו באיטליה, בסריה, וגם כאן אצלנו ישדרו בערוצי וואן. מילאן ויובנטוס, אנחנו עם שתי קבוצות חמות, ועם סיפורים שונים, אנחנו מדברים כמובן בהמשך ישיר לליגת האלופות. אז אנחנו שידרנו את מילאן, אורן, בתחילת השבוע, נגד ונציה. מופע ראשון, ניצחון ראשון, הכל הלך חלק לקבוצה של פונצקה, כבר אחרי שתי דקות, עלו ליתרון. חלק במשחק הזה. כן. כן. אני אומר, 26 דקות, 27 דקות, כבר 4-0, המשחק נגמר, סוף סוף מילאן נרגעה משהו, ניצחון ראשון בעידן פונצקה. מגיע אתמול ליברפול, ליגת אלופות, גם אחרי 2-3 דקות, מילאן כובשת ראשונה, אבל מה לעשות, ליברפול זו לא ונציה. כן, אבל גם במצבים הנאחים, היא עשתה שם דברים שאני באמת לא יכלתי להבין, אתה ראית את רנדרס לוקח את ון דייק, באיזה עולם, גם רנדרס בעצמו, הוא גם, אתה יודע, הוא איתו באותה נבחרת, הוא אמור לדעת שבראש הוא לא אוכל עליו, וגם אתה ראית, מי ששומר שחקנים, מפופן הזה, אתה רואה שזה החלוקה שם, לא בכיוון. ומעניין מה איתו. רגע, אני אומר, בוא נה, איפה פונסקה כאילו, מה קורה? אתה יכול לדבר כזה שאתה בלוח בחדר לפני המשחק, אתה רושם ון דייק ולעדו אתה רואה את רנדרס, זה לא יכול לעבוד דבר כזה. אני אומר, כאילו, איפה אתה נמצא? מה, אתה לא יודע שבזה אתה יכול לקבל את המכה? אני אגב מרגיש, אורן, אני מרגיש שאתמול, במשחק נגד ליברפול, במשחק של ליברפול, וסוף סוף ראינו את מילאן של... הם מתחילים לראות את מילאן של פונצקה כנראה, כי אם השלושה משחקים הראשונים היו, אתה יודע, אולי הוא צריך עוד זמן. לא הבנתי, אתה נהנית מה שראית? לא, אני אומר לשלילי, לצד, אתה מבין מה אני חותר? אני מבין לגמרי. שאנחנו רואים את מילאן, נכון. זו מילאן שכנראה נראה. מבחינה הגנתית היא נראית רע מאוד. רע מאוד, היא סופגת לא מעט שערים. זה לא איזה התחלה מקרטעת. מתיחת העונה היא סופגת לפחות שני שערים למשחק, אתמול שלושה, חוץ מהמשחק נגד ונציה, ששם השוער, ראית מה שמירוני נסע שם, זה היה באמת... זה לא המבחן, עזוב, זה לא... זה לא כוחות, אבל כל משחק מפתיחת העונה היא סופגת בכמויות, היא גם לא נראית טוב הגנתית, וגם התקפית, הוא היה צריך לעשות סדרת חינוך, כדי להכניס עניינים את לאו ואת הרננדז, זה עוד דבר שעוד יכול לשחק לו לטובה, כי באמת, הם, אתה רואה אותם קצת יותר מחויבים בגישה שלהם, אבל עדיין, מילאן, אני מצפה מנה להרבה יותר, אנחנו עשינו פה פודקאסט בתחילת העונה, מבחינת חומר השחקנים, חומר השחקנים, צריכה להיות, ותמי אברהם שלא דיברנו עליו, צריכה להיות טופ 3 קל באיטליה, כאילו, וגם לשדר את זה, גם להראות את זה, איך שזה נראה כרגע, אכזבה גדולה, אני לא יודע כמה זמן הוא יישאר עם דרוסי, הלך כזה מהר. מעניין, מעניין, מילאן נראית רע מאוד, ואנחנו נזכיר, לקראת דרבי, בוא נגיד כך, אם מילאן מפסידה בדרבי, יהיה בלגן במילאנלו. חד משמעית. אם מפסידה בדרבי, זה מוקלט, אנחנו גם עוקבים שבוע אחרי שבוע. אם מקבלת נגיד 3-0 כזה, אוקיי? אם מקבלת מכה מאינטר, וזה דבר שיכול לקרות. אם מקבלת מהמכה, לא, זה משחק שהכל יכול לקרות בו. אז פונסקה, בוא נגיד שהכיסא שלו ירעד קצת. ובכל זאת, לפני שאנחנו נעזוב את מילאן ונדבר על הגברת הסקנה, אני חייב מילאן, התייחסות שלך למניין, שורה שנבחרת צרפת, שגם נפצע, פעמיים אתמול הוא גם ישב על הדשא עם כאבים באזור הברך, ובכלל, בשתי עונות האחרונות, הוא פציע מאוד, מניאן, צריך להגיד את זה. הוא תמיד היה פציע. תמיד היה פציע.
אתה, יש לו גם חלק, לדמי, גם בחלק מהשערים. לגמרי. מעניין. כדורים בשניים, שלושה מטרים. צא לכדור. צא תאגרף את הכדור. צא גם, למה גם קלוט הכדור. לא יכול להיות כדור הרמה מקרן. שני מטר מקו השער, שלושה מטרים מקו השער, הוא לא יוצא. אבל גם... להבדיל לשוער של ונציה שראינו אותו ביום שבת... לא, זה באמת לא מתאים. באמת לא מתאים, לא מתאים לשוער ברמה שלו, אבל אתה ראית שכבר מההתחלה הוא איבד את הביטחון, ויש גם משחקים כאלה. תשמע, הוא שוער מצוין. שוער מצוין. זו לא הבעיה של מילן. אתמול לא היה הבעיה של מילן, אחת מהבעיות של מילן, לא הבעיה היחידה, אבל באופן כללי, אתה יודע, באופן כללי הוא לא הבעיה של מילן, יש למילן בעיות אחרות, מבחינת הכדורגל שלה, המשחק ההגנתי שלה, גם משחק ההתקפי, אתה יודע, פופנה, שהגיע. לא מספיק בלעדי ביטוי. אני, באמת אני אומר לך, מאז שהוא הגיע, אני לא חושב שמשהו מביא לקישור של מילן זה מה שהיא צריכה. אתה צריך שחקן שבאמת יכול לבוא ולקבל מהבלמים ושיעשה אפס טעויות, אתה רואה אותו כל משחק עושה טעות של שער, כל משחק. וזה דבר שלא יכול לעבור, אתה יודע, על סדר היום, ובינתיים פונסקה מחליק את זה, כאילו זה בסדר. אז מי הצד המאכזב, הרוסונרי, שהחשבה את איטליה בליגת האלופות, לצד שמאוד מאוד משמח את האיטלקים הבוקר, לפחות הצד של הגברת הסקנה והביאנקונרי, שנראים נהדר, לפחות בליגת האלופות, אחרי שבליגה הם קצת יחזבו, נגיד בסוף השבוע מול אמפולי בחוץ, זאת ההפתעה הגדולה, פעמיים אגב הקבוצה של מוטה סיימה ב-0-0, גם מול רומא וגם מול אמפולי, אבל היא מגיעה לליגת האלופות, מנצחת 3-1 את PSV, בחורה מושלמת למוטה, הקבוצה שלו מאוד חזקה הגנתית גם, כמו נמי ספגה, אבל היא חזקה הגנתית, לא ספגה עוד העונה בליגה. לא ספגה בכלל בליגה. לא ספגה בכלל בליגה. אתמול היא ספגה את השעה הראשון של העונה. אבל מעל הכל, אי אפשר לדברים על מוטה וזה, אילדיז. איזה שחקן. אתה רואה, אתה מדבר פה על אילדיז, והלוואי ואנחנו נוכל להגיד איזה שחקן, זה איזה כישרון ואיזה פוטנציאל. היית קצת סקפטי. אנחנו מדברים פה על תחילת העונה, היית קצת סקפטי, אם הוא יכול למשוך. אני עדיין סקפטי. אפילו שהוא קיבל איזה ברכת דרך מההליל שלו, דל פיירו. נכון. שאגב אמר שהוא כל כך שמח על ההופעה שלו אתמול, שזה שבר את השיא האישי שלו, תמשיך בדרך הזו. בוא נשים את הדברים על השולחן. כי הכישרון שלו גדול, לא סתם הוא קיבל את הנומרו דיאצ'י ביובה, אוקיי, ודיברנו על זה, זה לא חולצה, זה לא עוד חולצה, זו גלימה, זה משהו אחר, זה באמת, אין יותר מזה, מבחינה היסטורית, השחקנים ששמו את הגלימה הזאת, זה פלטיני, באג'ו דל פיירו, דיבלה, אתה יודע, כוכבי על. עכשיו אילדיז, בן 19 בסך הכל, הוא לא הכריח משהו לפני זה שבאמת מגיע לו, עדיין חובת ההוכחה עליו, זה יפה שהוא יש לו את הביטחון לבוא ולקחת את זה, זה בסדר, וזה שגם יובה נתנה לו את זה, הכל טוב, זה שלהם, העניין שביובנטוס, אתה מצפה ממישהו שהוא מספר 10, מה אתה מצפה? מעבר לאיכויות ולכישרון, אתה מצפה ציוות, אתה מצפה לשחקן, שנותן לא איזה הברקה אחת. עכשיו זה הקטע, שיש לו כישרון, הוא שחקן עם פוטנציאל גדול, אבל השחקן הזה נגד אמפולי, אם היית רואה את המשחק, היית אומר לי, הוא לא יכול לשחק באמפולי. וואו. אמיתי, אתה לא רואה, אני שידרתי את המשחק הזה, ב-0-0, הוא לא עשה פעולה אחת טובה. לפני כן גם כן, אתה ראית שיש משחקים שהוא פשוט לא מופיע, לא מופיע, הוא צריך להיות יציב, הוא צריך להיות יציב, והוא לא מספיק יציב, אם הוא יופיע כמו שהוא היה אתמול נגד פס ומהפתיחה, זה סיפור אחר לגמרי, זה שחקן שצריך להגלות יציבות, בגלל זה הוא צעיר, הוא עוד יכול להיות שם, הוא יכול להיות כוכב על, לא סתם הוא קיבל את מה שהוא קיבל, כי יש לו את הכישרון, אבל הוא צריך לשמור על יציבות. אילדיז לא רק כבש וחגג כמו עלי שלו דל פיירו, כאמור הפך לחובש הצעיר ביותר בהיסטוריה של יובנטוס בליגת האלופות, שהוא כאמור מזיז משם את דל פיירו, שזה... את אלכס הגדול, אבל את הנסיך. אבל אתה יודע, אני חייב לדבר קצת על יובנטוס, אתה הזכרת, כולם מדברים על השינוי, מוטה, אלגרי, דיברנו על זה בעצמנו לא מעט. היה לך ביקורת על... רגע, שהקבוצה הזאת הרבה יותר התקפית, שהיא יודעת מה לעשות עם הכדור, אני חייב להגיד לך שנגד אמפולי, לא ראיתי פעם אחת הצטרפות של המגנים, לא ראיתי אותם מרווחים את המשחק, הם בקושי הגיעו למצבים חוץ למצבים נאחים, עם גתי כזה באיזה קרן כזאת או אחרת. על חדש שבו מאלגרי קצת. לא, זה ממש לא, זה לא אותו סגנון, אני הפוך, אני את הדרך של מוטה, אני מעריך, אני גם מעריץ, זה הסגנון שכך צריך לשחק כדורגל, מבחינת הפילוסופיה, אבל הוא חייב לייצר תמיכה של המגנים, אתמול, הכנפיים שלו, אם זה ניקו גונזלס ואם זה אילדיז, עשו את ההבדל באחד על אחד שלהם, יש קבוצות, אוקיי, בטח באיטליה שמתגוננות קצת, קצת יותר טוב מפס ואיינדובן, ושם הם צריכו את התמיכה הזאת מהקווים, והוא עשה את זה נכון עם בולוניה, עם המגנים שהיו לו, אם זה קריסטנסן או אם זה אחרים, פוש כאלה, גם ביובנטוס,
אין סיבה שלא נראה את כלולו תומך, אין סיבה שלא נראה את המגן שיהיה בצד שמאל תומך, לא משנה מי שלא יהיה שם, הם חייבים לקבל את התמיכה, הוא חייב לייצר יתרון מספרי בקווים, הוא לא יכול לתקוף אך ורק דרך האמצע, זה שהוא רוצה להחזיק בכדור אנחנו אוהבים, אבל הוא חייב לדעת לרווח את המשחק, אם הוא לא יעשה את זה, יהיו לו לא מעט תוצאות באיטליה שיפגעו בו, יש לו הגנה טובה, כמה שהחמינו לו התקפית, הרבה יותר מגיע לו מחמאות מבחינה הגנתית, דווקא, הקבוצה שלו עומדת טוב גם הגנתית, אבל גם יש לו חומר שחקנים לידע, אתה יודע, שדרגו לו ממש את כל הקבוצה, את הקישור לגמרי, שוער, בחלק הקדמי, אני עדיין חושב שהיו צריכים לשמור את קיאזה, כי הוא באמת היה יותר יציב ממה שראינו עד עכשיו ביובה, למרות השעה הגדול של ילדיז, אבל בעיניי, יובנטוס, היא באמת, זה סימן שאלה, האם היא תגלה יציבות, והיא תדע לשפר באמת בדברים הקטנים, לרווח יותר את המשחק ולהוציא את המגנים יותר קדימה, אתה תראה את יובה הולכת חזק עד הסוף. זאת אומרת, באמת, רק בדבר הזה. חומר שחקנים נהדר, מאמן שעושה רושם בינתיים מצליח, יובה מעניינת, ואם כבר הזכרנו את יובנטוס ואת המשחק הגדול שמחכה לה בסוף השבוע, אז מחכה לה נאפולי. ואנחנו נדבר קצת על נאפולי, מפולי גם שידרנו אותה בסוף השבוע של קונטה, 3 ניצחונות ברציפות בליגה, ניצחה בסרדיניה את קיילרי ונראית נהדר, ומה לעשות, השילוב הבלתי נגמר אפשר להגיד בין לוקאקו לבין קונטה, קונטה יודע מה הוא רוצה, הוא יודע את מי הוא רוצה להביא, הוא מבין שלוקאקו גם חיכה לו בתחילת העונה, נזכיר בתחילת העונה, נאפולי הובסה על ידי ורונה, ומאז 3 ניצחונות ברציפות, הדברים לאט לאט מתחברים, כבר יצחי אליה ולוקאקו, המספרים המטורפים של רומא ולוקאקו כשתחת קונטה הם כמעט בלתי נתפסים, שהשניים עוד מאינטר כמובן, ו... הוא שווה שער או בישול, סליחה. והרבה דיברנו, על, בישול זה, והרבה דיברנו על זה לאורך גם התוכנית הראשונה שלנו על איטליה, ואנחנו מדברים גם היום, נאפולי נטולה דאגות אירופיות, כלומר, נטולת כל הדברים מסביב, ובשקט בשקט, בשקט בשקט, בשקט אנחנו מדברים על אינטר ויובנטוס, נאפולי יכולה של קונטה, שאוטומטית מעלה את הסיכויים אולי, יכולה ללכת גם עד הסוף, יכולת לרוץ עד הסוף. תשמע, האמת שהסגנון של קונטה כבר מתחיל, אתה יודע, להתחבר שם בנאפולי, הפתיחה הייתה רעה, אתה יודע, 3-0 נגד ורונה, שידענו את זה אני חושב ביחד. שחק אחד אבל. נכון, ואז אחר כך אתה רואה אותם באמת, כובשים גם לא מעט שערים, עושים גם עבודה טובה, נגד קליארי, חצי ראשון, תשמע גם עם הקהל וזה, הם הצליחו לעשות השער קצת במקרה, לעשו התקפה אחת יפה, אבל חצי שני, אתה ראית את קונטה גם, הוא גם אמר את זה שהם צריכים לדעת לסבול ולדעת ללכלך את הידיים. כן. הוא אמר את זה אחרי המשחק, אז ללכלך את הידיים זה גם להיות טקטים. זה לא עכשיו לרוב ולהמשיך לשחק בסגנון של כאילו אנחנו פרימדונות ומניעים ומחזיקים. נתן לקלרי לעשות מה שהיא לא יודעת. חיכה לנמוך, הוציא אותה קדימה ואז כל מעבר כבר הצחל לי, הלוקקו, זה הכל היה קל. לא סתם נתנו רביעייה. גם חיזק את החלק האחורי עם שחקנים כמו בונג'ונו וכמו ספינצולה. מדהימים. ובאמת שנאפולי מתחילה להתחבר יפה. וכשקונטה הולך לו, אתה יודע, הוא מקבל תיאבון, וזה מתחיל להיראות טוב, אבל, מצפה לו משוכה מאוד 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 קשה, זה צפון נגד דרום, אתה יודע, בסוף שבוע הזה, אנחנו גם נגיע לזה, יש את הדרבי המילנזי, דרבי דלה מדונינה, שם אבל היריבות בין הקהל, זה לא דומה ליריבות הזאת, יו ונאפולי זה צפון נגד דרום, זה יריבות, שיר, זה אני. בדיוק, זה, יש שם, אתה יודע, המון המון אמוציות, משחק שביציעים יהיה טירוף, תשמע מדהים, זה אצלנו פה בוואן שתיים. כן, המשחק האדיר בין יובנטוס לנאפולי, אגב אם הזכרת מה שקונטה אמר, אז כרגיל ודיברנו על המאזנים הנהדרים בין לוקאקו לקונטה, שעוד לא ראינו כלום מלוקאקו, הוא רק מתחמם. לוקאקו, אם הוא היה רוצה להצליח בנבחרת בלגיה, הוא היה צריך שקונטה יאמן אותו. לוקאקו צריך את קונטה. עכשיו, מה, גם הוא מחזיר אותו לחיים. כן. הוא החזיר אותו לחיים אחרי באמת כמה שנים שהוא כבר פחות פוגע, מאז המעבר שלו בחזרה לצ'לסי, אחרי ההצלחה הגדולה שלו באינטר. יש הרבה מאמנים כאלה שהם טיפוסים של שחקן, זאת אומרת, זה רואים את זה שהם יודעים שחק בשבילם, ויודעים בדיוק בדיוק מה הם רוצים. כן, אז הוא גם נותן לו את הביטחון, והוא מרגיש טוב, הוא מרגיש נינוח, והוא גם מבשל לו מעל, וגם כובש, תקשיב, באמת, השיתוף פעולה שלו, גם עם כבר הצחליה ופוליטנו, מדהים. אני חייב לציין עוד משהו בנאפולי, ואני גם אמרתי את זה בהתחלה, שהדבר היחידי שאתה יודע, קונטה בא עם הערך שלו, תמיד זה היה 3-5-2, עכשיו הוא ב-3-4-2-1, ובדיוק, וכבר הצחליה ופוליטנו, פוליטנו דרך אגב שהיה אצלו באינטר והוא זרק אותו, הוא זרק אותו מאינטר בגלל שהוא הרי ווינגר במקור, אוקיי, והוא לא התאים לו,
פוליטאנו הלך לנפולי, קונטה הביא אליפות באינטר, ופוליטאנו אחר כך הביא אליפות בנפולי, זה היה ווין ווין לכל הכיוונים, אבל עכשיו הוא אומר, אני לא אזרוק אותו, הוא משנה לו תפקיד ל-10, גם כבר הצחלי ה-10, שני שחקנים מתחת לחלוץ, והדבר הכי טוב שיכול לקרות לכבר הצחליה, בעיניי זו ההסבה הזאת. ההסבה להיות 10, לא 10 על הגב, לא צריך את הגלימה, אלא מבחינת העמדה, כי מבחינת הקו ראינו אותו כבר עונה קודמת, הוא כבר סוג של מיצה, כבר הבינו אותו, קלטו אותו באמצע, אתה רואה את הגירונות שלו באה לידי ביטוי, ראינו את זה נגד בולוניה, ראינו את זה נגד קליארי, ראינו את זה לא מעט, וזה הדבר שיכול להפוך אותו לכוכב הרבה יותר גדול. ואני אגיד לך את האמת, ואמרתי את זה נראה לי גם בתוכנית הראשונה, אני בוחר לפרגן לקונטה. כי אם אתה בא ואומר, אם אתה בא ואומר שהרבה מאוד מאמנים הוותיקים, מסקולה שלו, אלגרי, מוריניו, שהם לא, לי יש את האמונה שלי, את הטקטיקה שלי, ואיתם אני בא מהבית ואימא, מגיע קונטה לנפולי, שיודע שזו לא, אין להם אותם תקציבים של אינטר, שהוא לא יכול להביא את מישהו, הוא רוצה כמו שהוא הרגיל כמעט בכל הקבוצות שהוא אימן. והוא גם דיבר על זה. לא, אבל הוא קיבל... עיתונים, אתה לא יכול להגיד את זה. לא, אבל הוא... הוא קיבל כל לא, מה שהוא רצה. הוא לא אמר על זה שהוא לא הכי מבסוט בכמה פעמים. אף פעם הוא לא מבסוט. ברור, אבל אני חושב... אני גם באינטר הוא רב עם כולם בהתחלה. אבל אתה בעצמך גם אומר, הוא כן... הבין שבנפולי הוא יכול לשחק אחרת ממה שהוא רגיל בדרך כלל. לא, אבל זה הקטע, שחוץ מהצבא של עוד קשר מתחת לחלוץ במקום שני חלוצים, הוא משחק את אותו הכדורגל. שלושה בעלמים, פה במקרה הזה זה רביעיית קישור ולא שלושה, הוא מבטר על חלוץ אחד, ושחקן אחד על כל אגף, זה מה שהוא עושה, הדרך שלו מאוד מאוד ברורה, וגם, תשמע, חיזקו אותו יפה, אתה יודע, יש לו את בונג'ונו, ספינצולה שאמרנו, יש לו הביאו לו את גימור, הביאו לו את מקטומיני לסגל, אתה יודע, לחזק את הסגל שיכולים להיות מהספסל, יש לו בחלק הקדמי את לוקקו שהגיע, יש שם קבוצה באמת, וזה מעבר לשחקנים שכבר היו שם, באמת שיש שם קבוצה טובה, גם מתאימה לסגנון שלו, אני חושב שנפולי יכולה, בגלל גם שאין לה את האומס של אירופה, לדבר חזק למעלה עונה. יהיה מעניין, וכאמור, אחד המשחקים המרכזיים של המחזור, יובנטוס, נפולי, אצלנו, כאן. עוד דברים מעניינים מסוף השבוע שאנחנו חייבים לדבר עליהם, אטלנטה ופיורנטינה, שתי קבוצות אטרקטיביות, שכל חובב כדורגל איטלקי סופר נהנה מהם השבוע. נזכיר, מחצית אדירה שידרנו בברגמו, בית סלון החדש של אטלנטה, פיורנטינה מוליכה פעמיים, אטלנטה מצליחה לחזור פעם אחת, בפעם השנייה חוזרת וגם הופכת. מי שרוצה לראות תקציר, שפשוט יראה שיהיה פשוט מחצית אחת. תראה את המחצית מההתחלה ועד הסוף של החצי הראשון, באמת, המשחק הזה, התהפוכות שהיו שם, 5 שערים במחצית אחת, זה באמת היה מאסטרפיס אחד שלם, ושני מאמנים ושתי קבוצות שלאורך שנים משחקות כדורגל חיובי, נסות להניע, נסות ליזום, אחת במערך אחד, אחד במערך שונה, אבל אתה באמת, זה הכדורגל שאתה ראית כבר באיטליה בשנים האחרונות. משחק את הכדורגל האיטלקי, גם המגרש, וגם אתה זוכר, לפני המשחק זה היה כאילו ברור, שאמרתי לך, היו פה הרבה שערים, בידיעה, וכבר הרבה מאוד פעמים שיש את ה-3-2 הזה, לא משנה למי מן הקבוצות. ו-3-2 לאטלנטה במקרה הזה, היה באמת חצי ראשון לפנתיאון. גם שערים אדירים, מי שרוצה לראות שערים אדירים, ומה שלוק מנסה שם במשחק הזה, תאווה על העיניים. הלכו לראות תקציר גם מהיצדון של ברגמו החדש, של אטלנטה, כן. יפה יפה, כמו מהליגות הטוב, איזה כיף, איזה היה תענוג, מחצית נהדרת, מילה אחת על לוקמן, איזה שחקן. אין כוכבים כאלה. איזה שחקן. מה שהוא עשה שם לבובה, בבישול. לא בשער. גם בגול השלישי. הגול השלישי, אתה יודע, גם דחיה שם, עזוב, עזר להם קצת. פיורנטינה, אגב, עדיין לא ניצחון העונה. נכון. זה גם סיפור כשלעצמו. יש פה כמה קבוצות שבאמת בבעיה לא פשוטה, אנחנו קצת סוטים, אבל אם אתה מסתכל, אתה יודע, על הקבוצות, רומא, ללא ניצחון בפתיחת העונה, בולוניה, קבוצת ליגת האלופות, ללא ניצחון בפתיחת העונה, פיורנטינה, ללא ניצחון בפתיחת העונה, מילה, ניצחון אחד ב4 משחקים בפתיחת העונה. זה מה שבאמת הכל יכול לקרות באיטליה, הכל פתוח, וזה מה שהופך את הליגה הזאת לכל כך אטרקטיבית ומענה. אתה מבין? אטלנטה ופיורנטינה, כדורגל איטלקי משובח. ומי שהזכרת את הנתונים של הקבוצות שמאוד מאוד מתקשות מהפתיחה. כן, מאוד מתקשות מהפתיחה. יש קבוצה שממש לא מתקשה מהפתיחה, וקוראים לה אודינזה. אודינזה, תקשיב, קודם כל זה סיפור הצלחה, לפחות מפתיחת העונה, היא גם כובשת לא מעט שערים, היא נראית טוב, ואתה יודע, במקום הראשון, 7 שערי זכות, ספגה, האמת, שער למשחק, והכוח שלה זה בא להתגונן, ולשחק על שני החלוצים שלה.
באמת, אני עושה את ה-5-3-2 לאורך כמעט כל משחק, יש להם את טובה ולורנצו לוקה, שני חלוצים שמשלימים, מקום ראשון בליגה איטלקית. כן, שמשלימים את עצמם יפה, תחשוב, זה מותיר את אלכסיס סנצ'ז על הספסל, אתה יודע, בקושי זה, והשניים הללו, אתה רואה את לורנצו לוקה, שאתה יודע, הוא שחקן 1.90 מטר, שני מטר ואחד, שני מטר וסנטים, ומצד שני טובה עם הטכניקה, זה באמת, השילוב ביניהם נראה מצוין, קבוצה שיודעת להתגונן יפה, עומדת נכון, אוניאיץ' שמה שהגיע מאמן הגרמני, עושה עבודה טובה לפחות על הפתיחה, אז זאת רק ההתחלה, זה ארבעה משחקים, מקום ראשון אמנם, שלושה ניצחונות וטקו, אבל בוא נגיד היא יוגרת נקודות כדי לא להסתבך אחר כך, ככה אני רואה את זה, אני לא רואה את זה ממשיך לאורך יותר מדי זמן, אבל מה שיפה אצלם זה שהם באמת עובדים יפה כקבוצה, והשניים האלה למעלה. שהיה פתיחת עונה אדירה לאודינזה, לפני מליק יש כעונה שתיים, זה לא נמשך הרבה, אחר כך הייתה לאיזושהי התרסקות, אבל אודינזה באמת המפתיעה הגדולה עד כה של העונה, שלושה ניצחונות, טקו, מקום ראשון, עם 10 נקודות להם, מקדימה את יש נפולי. להם גם יש להם כמה קשרים שאני מאוד אוהב, את לובריץ', את פז'רו שאיפהם עולה מהספסל. בנו שם קבוצה. יש שם באמת שחקנים, כן, ששווה לראות. קבוצה שניצלה ממש ממש ברגע האחרון בעונה שעברה, ואודינזה תפגוש את רומא. אולי עם יוריץ' על הקווים כבר במחזור הקרוב ביום ראשון, אז כמה הליגה איטלקית מרתקת ואודינזה בפרט. ואם אנחנו מדברים על משחק סוף השבוע, אז המשחק של סוף השבוע, הדרבי המילנזי, אינטר פוגשת את מילן, מה שאמרת עשוי להשפיע על עתידו של פונסקה, אינטר האלופה שתנסה כמובן לנצח במשחק שכביכול איזו שמערכת, מצפה לנו דרבי מרתק. כן, ואינטר פתחה את העונה, אתה יודע, זה כבר היה כאילו מקבלת כיוון טוב אחרי הניצחון 4-0 על אטלנטה, שזה קרה אחרי הניצחון 2-0 על לצ'ה. 1-1 מול מונצה. ואז היא עושה את ה-1-1 הזה מול מונצה, והיא פותחת במערך, כאילו עם הרכב, שיותר מדי רוטציה בקישור, גם אסלני, תשמע, זה שחקן שגם עכשיו העריך חוזה, אבל אמנם הוא עוד היה לא רע, אבל את הערך המוסף של לעשות את המשהו היוצא דופן בקישור, קצת חסר, פרטזי, מחיטריאן, היה חסר את ברלה, היה חסר את הקן בקווים, יש לך את דרמיאן שפותח כמגן ימני ולא כבלם, אז זה חסר לך, הוא מדי פעם כובש את השער שלו בראש, אבל מבחינת אתה יודע, הפעולות הטכניות שלו על הקרקע, זה משהו שכאילו קצת פוגע באינטר מבחינה התקפית, מצד שמאל דימרקו, אנחנו מכירים את הרמות שלו, אבל צריך שחקן יותר שלם על קו ימין. הרי דרמיאן יודע גם להיות מגן וגם להיות בלם ימין, שזה דבר כבר שבשנה, שנתיים האחרונות הוא עושה את זה בצורה קצת יותר טובה מאשר כמגן. קשה לו לסחוף לבד קו היום. עזוב שהוא יכול לעשות את זה במשחקים ספציפיים, אבל כל הרוטציה הזאת היא משדרת משהו. ואינטר האמת יצא גם בנס אפילו שהיא יצאה עם 1-1, כי אתה יודע, מונצה הובילה 1-0 די מאוחר במשחק, בדקה 81, דאמפריס שעלה אחר כך, השווה בדקה 88. ומי שנעלם במשחק, ונעלם ביחסית, זה כמובן לאוטרו. מפתיחת העונה. מפתיחת העונה, שאגב, הוא צפוי להיות מסופסל במשחק שלה בליגת האלופות מול מנצ'סטר סיטי, ומדברים על זה שהוא ככה נראה עייף, גם הפגרה הבינלאומית, מדברים על לאוטרו מרטינס, אינטר חייבת אותו בסיו. בגלל זה, אתה יודע, איך שזה נראה לי, יש שם עייפות חומר. עזוב שהוא פותח במשחקים, ומכניסים אותו מדי פעם, אתה יודע, הוא כבר ישב כבר על הספסל, וגם הוא משחקים שהוא לא היה בסגל. אבל דעתי לאוטרו, כדי להחזיר בו את החיות, הם צריכים לתת לו ברמה של לתת לו מנוחה, של איזה שבוע, 10 ימים. ממש מנוחה. אולי זה מה שיהיה בליגת האלופות, לקראת הדרבי. אז זהו, עכשיו בעיה. היו צריכים לעשות את זה קודם. עכשיו יש להם את מנצ'סטר סיטי. הכי חשובים, או משחקים חשובים. סיטי, אחר כך נגד מילאן, אחר כך אודינזה מקום ראשון. לא יודע, היום מקום ראשון. זה בעיה. הם היו צריכים לעשות את זה אחרי הנבחרות, אתה מבין? כאילו, או לפני הנבחרות. נגד מונצה, לדוגמה, אולי כן, בדיוק. אז אינטר מילאן ייפגשו ראש בראש, מבחן גדול מאוד אורן לפונסקה, אינטר כמובן במקום השלישי עם שני ניצחונות ושתי תוצאות טקו, מילן עם פתיחת העונה הרעה של הניצחון, שתי טקו וכאמור הפסד. רק בוא נשים את הדברים על השולחן, אתה יודע, אינטר מבחינת סגל, יש לה את הסגל הכי חזק באיטליה, הכי קבוצה שהכי יודעת מה לעשות עם עצמה. הפייבוריטית. כן, תשמע, ברור שהיא פייבוריטית, גם היא מערכת המשחק הזה,
ויש לזה משקל, למרות שזה בסנסירו, אבל שוב, זה משחק שהכל יכול לקרות בו, אינטר, אתה יודע, גם בנייחים היא קבוצה הרבה יותר טובה. אתה יודע, אם עכשיו משחק הזה שהכל יהיה צמוד, אז בנייחים אתה מצפה ששם יכול לעשות ההבדל, ומילן, אתה ראית אותה בנייחים, באינטר אתה מכיר אותה בנייחים, יש לה יתרון משמעותי. וזה הדבר שמצידו של פונסקה, שהוא צריך להיות הכי מוטרד ממנו. הקטע של המצבים הנייחים, הוא יכול לעשות ההבדל במשחק, ואינטר תצטרך קודם כל לדעת, אתה יודע, לצופף את השטחים בחלק האחורי, כי כל מעבר שלה זה גם הכוח שלה, כל מעבר שלה, דווקא לתת את השליטה למילן, כל מעבר שלה יכול לעשות את ההבדל, אם זה יהיה עם טורם ולאוטרו, או אם זה יהיה עם טרמי, שם יכול, הם באמת יכולים לעשות את ההבדל, ובנייחים כמו שאמרתי קודם, מילן מצידה, היא חייבת לשפר את משחק ההגנה שלה, אם היא לא תהיה טובה הגנתית, לא יהיה למה למכור נגד אינטר, היא חייבת לעשות משחק מושלם הגנתית. כן, כמו שראינו מול ליברפול. לא יכול להיות שרק נגד ונציה מפתיחת העונה לא סופגת, כל משחק לספוג שנה, שלושה שערים זה לא מתאים. אז אנחנו כמובן נסכם את כל אירועי הדרבי גם בשבוע הבא, ויהיה הרבה הרבה מה לדבר באיטליה, עם הרבה מאוד משחקים מרתקים, אבל קודם פודקאסט איטליה עושים כבוד למלך שערי מונדיאל 1990, טוטו סקלצ'י שהלך לעולמו, כוכב העבר של יובנטוס בנבחרת הלאומית, נפטר לאחר מאבק ממושך במחלת הסרטן, רק בין 59. עצוב, ראיתי גם ששיתפת פוסט של בג'ו, הוא אייקון איטלקי. תשמע, טוטו סקילאצ'י. סקילאצ'י הוא אגדת. מי שהכיר, זה יודע, הוא לא היה הכדורגלן הכי גדול, אבל אני יכול להגיד לך שבמונדיאל 90, הוא היה ההפתעה. הוא היה הפתעה של הפחרת, הוא יחד עם בג'ו, שם באמת הוא פרץ התודעה, היה מלך השערים של המונדיאל הזה, איטליה הייתה צריכה גם לקחת את המונדיאל הזה, אם החצי גמר נגד ארגנטינה לא היה בסן פאולו בזמנו, שהיום הוא דייגו ארמנדו מרדונה, נגד ארגנטינה ומרדונה, שהוא הפך את האוהדים של איטליה להיות האוהדים שלו, אז גם כנראה שהם הולכים עד הסוף, אבל טוטו סקילאצ'י, שם פרץ התודעה, עשה מונדיאל אדיר, היה שחקן קלאץ' של רחבה, הייתה לו בעיטה טובה, היה גם וירטואוז, היה יודע לשים שערים במספרות כאלה ואחרות, מי שרוצה יכול ללכת ולראות, ושם, אתה יודע, אלו הרגעים שלו, שם הוא יזכר, אתה יודע, ברגעי האושר של איטליה, שאלה של שנות ה-90, כשאיטליה גם הרחת המונדיאל, זה היה משהו שהיה באמת יוצא דופן, והוא חסן, הוא נפטר אחרי המת, המחלה קשה. חייר, הוא היה גם שחקן סקילאצ'י בכל מיני סדרות באיטליה, וגם איש בידור. הוא קצת סבל בתקופה האחרונה, היה לו את הסרטן במעי הגס שלא נדע, ואתה יודע, זה חלק מטבע העולם. עושים כבוד לכדורגל איטלקי, עושים כבוד לסקילאצ'י, מלך שערי מונדיאל 1990, ואנחנו עם קרבים לסיום, הפודקאסט של איטליה, שבאמת זה תמיד היה תמצית, אפשר להגיד, מה שקרה השבוע, איזה דרך לפתוח את הפודקאסט שלנו, דרוסי, יוריץ', מה שקרה למילן, נפולי, הדרבי של אינטר ומילן, נהנית? מה זה נהניתי? חבל, אז מה אתה נהנית? בוודאי, והטופ עוד לפנינו עם מלא מלא משחקים מרתקים גם בסוף השבוע אצלנו בערוץ 1-2, גם התחתית, לצ'ה, פרמה, בקיצור. תבואו, תאזינו. יהיה מרתק. איטליה, ארץ המגף. לגמרי.